השבוע בסדר חברתי. ניצולים 2014, פנים ולא מספר. דבר כזה אי אפשר לשכוח, וזה נשאר כל החיים. תוכנית חדשה, קליטה מאוחרת. זו אותה תוכנית, אין שום שינוי. אנחנו לא מאמינים בתוכניות האלה, אנחנו לא מאמינים בהידברות הזו שיש מול משרד הקליטה. תיק תקשורת, ביקורת מגויסת. מה דעתך על מה שקרה למדקאל? בעייתי או שזכותה של הדמוקרטיה לנהוג כך? זו זכותה של הדמוקרטיה לנהוג כך וזה גם בעייתי. מודל חדש לסכסוך ישן. אני חושבת שאם זה סותם את האוזניים וסותם את הלב, זה לא יעיל לנו. אנחנו ככה לא נקדם חברה משותפת. היי נקבה, הזמנה להשקת אפליקציה סלולרית. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. יום השואה שצוין בתחילת השבוע הביא לאותו ריטואל שנתי מכעיס של הקהל חטא מצד הממשלה והתקשורת על עוניים של כ-50 אלף ניצולים מתוך כ-200 אלף החיים בישראל. בתערוכה חדשה, ניצולים 2014, שנפתחה השבוע ביפו, מסורטט פרופיל הניצולים והדור השני בכ-100 פורטרטים. אמנם הממשלה החליטה להעניק לניצולים תרופות חינם ולהקציב להם מיליארד שקלים, אך מבחינתה מדובר בעוד כותרת. אז מה נשתנה יום השואה הזה? מה שהשתנה בשנה האחרונה זה ההבטחות. מילים מתפזרות לאוויר, שום דבר לא התבצע, שום דבר לא נעשה. הם כבר מבוגרים, הם כבר זקנים, הם לא יודעים מה הזכויות שלהם, אף אחד לא דואג לעשות את זה. סתם לדוגמה, אבי שהצטלם כאן לתערוכה הזו, לפני חודש עוד ראה, אני לא יכולה להביא אותו לתערוכה, הוא כבר לא רואה. וזה בדיוק, בדיוק, בדיוק המסר שצריך להודיע לכולם, לכל אלה שנותנים את הכסף, אם לא תיתנו עכשיו, לא יהיה למי. לפני שנה ממשלת גרמניה הודיע שהיא מוסיפה, נוסף לכל הסכומים שהיא מעבירה, מיליארד יורו לארבע שנים, לטובת הטיפול באותם ניצולי שואה שיש להם צרכים הולכים וגדלים. היום שר האוצר קורא להחלטת ממשלה להשתמש בסכום שמיועד מלכתחילה? ליד כל פורטרט בתערוכה מוצג משפט שנאמר מפיהם של הניצולים, משפט המשקף את תחושתו של כל אחד מהם לנוכח המצב. הם הורידו לנו חדר מיוחד את השערות. נשארנו ערומות וערומים כולם, וכאילו לא נחשבנו לבני אדם. בשנות ה-60, בתחילת הדרך, היה מובן שצריך לבנות את הבית גם לאותם ניצולי שואה שהגיעו. הם קיבלו את הכסף שלנו. אז בזמנו, עוד בזמן מלחמת השחרור, זה היה כסף שלנו, והם קנו מהכסף שלנו נשק. היו צריכים לתת לנו, אבל אנחנו ויתרנו. היום המדינה כבר לא כל כך זקוקה לכספים האלה. היום המדינה כבר עומדת על שלה. ניצולי השואה כבר לא כל כך יכולים לעבוד. לחלקם אין פנסיות, חלקם חולים. והמדינה ממשיכה להתנהל כמו שהיא התנהלה בעבר. על כל תוספת כזאת עושים רוח וצלצולים כשהכספים יושבים עשרות שנים בתוך המשרדי האוצר. זה עוול של עשרות שנים, זה לא מהיום. כאמור, התערוכה מוצגת במרכז המייד ביפו, והיא תנהל בשבת בערב, 3 במאי. מסקר שפורסם בתחילת השנה, עולה כי רוב הציבור סבור כי הגזענות בחברה מופנית בעיקר כלפי יוצאי אתיופיה. בפני הקהילה, שמופלית במישורים רבים, מציבה הממשלה תוכנית חדשה שאמורה לתת מענה לכשל החברתי המתקתק. על כך בכתבה המרכזית. תגידו, לא משעמם לכם אחר הצהריים? 30 שנה לאחר שהועלו לכאן, יוצאי אתיופיה לא מצליחים להדביק את הפער ונותרים הרחק מאחור באיכות שילובם. בצבא, בתעסוקה, ברמת החיים ובשילובם בעמדות מפתח בחברה. אלפים עדיין גרים בעשרה מרכזי קליטה. בשעות הערב הם פה בכלל פעילויות, יש פה יותר אלכוהול, יותר
חבר'ה שנכנסים לדיכאון מסביבות שעה 6 כבר המשטרה מתחילה לעבוד פה רק. אין פה בנקים, אין פה תחבורה כמו שצריך לכל מיני מקומות. אם תסתכל עליי ועל בחור על אתראי או עובד זר או כל מה שאתה לא תראה, אנחנו שווים להם. לנו אין זכויות כאן, אין לנו זכויות, אנחנו צריכים לדרוש את הזכויות האלה. בעקבות דוח מבקר המדינה בנושא, במשרד העלייה והקליטה שולפים בימים אלו שפן חדש, דרך חדשה, תוכנית בין משרדית לגיבוש מדיניות קליטת יוצאי אתיופיה בשיתוף הציבור. אין פלא שנציגי הקהילה, למודי תוכניות שנותרו על הנייר, לא ממהרים להתלהב. זו אותה תוכנית, אין שום שינוי. אנחנו לא מאמינים בתוכניות האלה, אנחנו לא מאמינים בהידברות הזו שיש מול משרד הקליטה. זה לא אמור להיות ככה. התוכנית הזו היא תוכנית המונית בשביל לקסטח. והנה, ראינו גם שיש 11 משרדים מעורבים בנושא. 11 משרדים. אני לא יבוא להגן על המצב ולהגיד שהמצב הוא נפלא, כי אם המצב היה נפלא, אז לא היינו מביאים החלטת ממשלה לגיבוש מדיניות לקידום שילובם של יוצאי אתיופיה. אנחנו לא ניתן לזה להתמוסס, כי ממשלת ישראל לא תיתן לזה להתמוסס, אבל יש לנו הזדמנות מיוחדת של יצירת אמון מחודש עם יוצאי אתיופיה. אני הולכת להכניס כוח גדול של בני הקהילה, שהם יהיו מובילים, מובילים בתוך השולחנות האלה, ואף תוכנית לא תגובש מבלי שהקהילה רוצה אותה. כאשר המדינה מפקירה את האתיופים ומפריטה את הטיפול בהם לעמותות, וכאשר הן לא עומדות במשימה, אותן העמותות הופכות יד להאשמות. אנחנו הפכנו להיות מספקי ג'ובים ומספקי משרות, ופשוט מממנים קרוב ל-300 עמותות. יש פה תעשייה שלמה, תעשיית רווחה. בעצם כל יוצא אתיופיה שייכים לרווחה, זה משהו לא נורמלי, זה משהו שמדינת ישראל צריכה לתת עליה את הדעת. כן, לפעמים צריכים להגיד גם תודה רבה. אני כעולה, שהייתי עולה חדשה, אני אומרת היום למדינת ישראל, תודה רבה. דבריה של שרת העלייה והקליטה הציטו שהעורייה זוטה שבינתיים שכחה. אין פלא כי כל התוכניות הממשלתיות ירדו לטמיון וכשלו במטרתן לקדם את הקהילה האתיופית. אם אפילו חוק ייצוג הולם שתוקן כדי להעלות את ייצוג יוצאי אתיופיה בשירות הציבורי, אינו מיושם על ידי הרשויות ומשרדי הממשלה עצמם. אפילו במשרד העלייה והקליטה עצמו, ישנם רק, שימו לב, 3 יוצאי אתיופיה בלבד במטה הראשי ובמחוזות. זה לא רק משרד הקליטה, וזה כל משרד אחר, ואני אומרת לך שזה קיים כמעט במשרד הביטחון, וזה קיים במשרד החינוך, וזה קיים במשרד הקליטה, וזה קיים בכל המשרדים. אם אנחנו מסתכלים על מצבת כוח האדם במשרד הקליטה, אני הסתכלתי וספרתי 2 יוצאי אתיופיה. לא, אז לא הסתכלת טוב. אז בואו תגיד. לא הסתכלת טוב. שוב, אני לא אתן לך עכשיו את המספרים במדויק, כי הם גם לא בפניי, אבל אני יכול להגיד לך שיש לנו פה יוצאי אתיופיה בתפקידים בכירים. אגב, יש יועץ לשרה לענייני יוצאי אתיופיה? יש אצלנו במשרד אגף יוצאי אתיופיה עם תפקיד בכיר, מנהל אגף בכיר, שתחתיו יש מספר עובדים שחלק מהעניין שלו זה לייעץ גם לשרה וגם למנכ״ל. דוגמה נוספת היא עיריית תל אביב המעסיקה אלפי עובדים. אמנם לראש העירייה מונתה לאחרונה סגנית מקרב הקהילה האתיופית, מן הסתם לתחום הרווחה, אך זה עדיין לא עזר ליישומו של חוק ייצוג הולם בעירייה, כך שלא ניתן למצוא יוצאי אתיופיה בדרגי הניהול והפקידות. יש אנשים מוכשרים מקרב העדה, אני יכול להגיד לך שיש אנשים שהמון המון משכילים, שלא מקבלים במה, לא מקבלים תעסוקה, ולכאורה יש את חוק ייצוג הולם שחוקק בכנסת ישראל בשנת 2008, אבל אף עירייה ואף רשות ממשלתית לא מיישמת החוק הזה. זה ביזיון למדינת ישראל. עוד מיסים, עוד חובות. למי אכפת? עוד קיצוץ, עוד גזירות למי אכפת? תגידו לי למי לממשל. ניסיונות המחאה ויציאה להפגנות גם הם לא הועילו לשינוי מדיניות הממסד ביחס לאתיופים. הרוב הצעירים הלכו להפגנה בירושלים, פשוט לא שמו עליהם, וכבר השוטרים כבר לא היה להם נעים ואמרו להם תלכו, כי באמת אף אחד לא בא. אז זה מראה לך עד כמה המדינה באמת לא אכפת לה. חלום שלי, נגיד לך ככה, לא להתבייש. אני הולך למקומות ואני מרגיש שאני לא שייך. אני הלכתי ללימודים, וכשסיימתי עם זה, הבנתי, זה עצוב שאני אומר את זה, הבנתי שאין לי לאן להתקדם. מה שיהיה פה, דיבוב נוסף לפנתרים השחורים, זה מה שיהיה. אבל הפעם הפנתרים השחורים האלה הם באמת באמת שחורים. בהחלט נורת אזהרה. למרות שהתקציבים ישנם, איכשהו המנגנון סופג חלק ניכר מהם.
המשאבים לא ממוצים והבעיות החברתיות נשארות ללא פתרון. אפליה ממסדית או חלם, כנראה גם וגם. תוכנית הטלוויזיה תיק תקשורת מתוארת באתר של החינוכית כמי שמתפקדת בתור כלב השמירה של הדמוקרטיה ובודקת בזכות מגדלת את זירת התקשורת בישראל. האמנם? בשבוע החולף עסקו בתוכנית בפרשת מעצרו של העיתונאי מג'ד קיאל, מעצר שעורר הדים דווקא בגלל צו איסור הפרסום השנוי במחלוקת שהוטל על הפרשה. קיאל, עיתונאי תושב חיפה, יצא בגלוי ללבנון לכנס חגיגי בעיתון בו הוא כותב. עם חזרתו לישראל, נעצר על ידי השלטונות בטענה כי ביקר במדינת אויב. קיאל שהה בצינוק מספר ימים ונאסר עליו להיפגש עם עורך דין. בתיק תקשורת בחרו לטפל בעניין בדרך הממלכתית. על פי גורמי הביטחון הוא יצא למדינת אויב ללא אישור, ואף נחקר האם קיים שם מגע עם סוכן זר. כעת הוא אף צפוי לעמוד למשפט. איתנו באולפן מג'ד קיאל והעיתונאי משה שלונסקי. שלום, ברוכים הבאים. שלום, בוקר. לאחר פרק החקירה על ידי המנחה ניב רסקין, בה נדרש קיאל שוב לנמק מדוע יצא למדינת אויב, מפנה רסקין שאלה לעיתונאי משה שלונסקי לגבי הדמוקרטיה המתגוננת. מה דעתך על מה שקרה למג'ד קיאל? בעייתי או שזכותה של הדמוקרטיה לנהוג כך? זו זכותה של הדמוקרטיה לנהוג כך, וזה גם בעייתי. אני לא יודע, אם זה מותר בתוך החוק, אם זה תחת צו מעצר מינהלי להחזיק אותו 4-5 ימים, או כמה ימים שהחזיקו אותו, אני לא משתגע מזה, אבל זה בעיניי לא נחשב משולל היגיון. אם הייתה ציפייה כי הדיון יגיע מתישהו לביקורת על התקשורת כמתבקש ממהות התוכנית, התבדנו. החקירה והאשמה של קיאל המשיכו. אז אולי אתה צריך לקחת באמת את זה בחשבון ולדעת, once אתה יוצא למדינת, שמוגדרת על פי החוק עם מדינת אויב, בדרך כזו או אחרת, זה הדין. כולל הניסיונות להסביר לו את החוק. על פי חוק כאן, בעבירות ביטחוניות, מותר לשלול אישה עם עורך דין. הניסיון להגיע לביקורת עצמית על התקשורת נגדע באיבו. עיתונאים כמו איתי אנגל ובועז ביסמוט ורון בנישה ואנשים כאלה שנסעו למדינות אויב. יש הבדל, יש אפליה בין ערבים ויהודים במדינת ישראל. מוצדקת בעיניך בעניין הזה? אולי אין מה לצפות יותר מדי מתוכנית שמזמינה אליה לדיון כזה את מי שברקורד העיתונאי שלו 8 שנות עיתונות צבאית ו7 שנות פיקוד על גלי צהל. כי מיליטריזם וביקורת תקשורת אולי לא הולכים טוב ביחד. תנועות וארגונים רבים בחברה האזרחית מנסים לקדם תוכניות משותפות ליהודים ולפלסטינים אזרחי ישראל במטרה לסיים את הסכסוך ולקדם צדק ושוויון. אולם קהילות מוחלשות הן על פי רוב לא קהל יעד של תוכניות אלה. השבוע התקיים יום עיון בו הוצג מודל חדש לשותפות שבבסיסו האמונה כי שינוי חברתי משמעותי שמערער על הסדר הקיים יכול וצריך לצמוח משולי החברה. ההנחה היא כי דווקא שם יכולים להיווצר חיבורים אמיצים ומאבקים משותפים. הנה קולות מיום העיון. השימוש למשל במילה קולוניאליזם בנוגע לציונות הוא משהו שיגרום לרוב הציבור היהודי בישראל לסתום את האוזניים שלו לחלוטין. ואולי תגידו שזאת האמת שלכם, ומבחינת שני הארגונים באמת הציונות היא קולוניאליזם, ולכן אי אפשר פה לטאטא מתחת לשטיח. אני חושבת שאם זה סותם את האוזניים וסותם את הלב, זה לא יעיל לנו. אנחנו ככה לא נקדם חברה משותפת. את לא מדברת על החבר'ה מרעננה ורמת השרון. זה לא החבר'ה של רחביה. אין להם בעיה לשמוע את המילה קולוניאליזם. תכלס, גם הרבה פעמים יש התמודדות חד משמעית עם הסיפור הזה, והרבה פעמים הבנה שאומרת, רגע, אבל נלחמנו, ניצחנו, היינו חייבים להילחם על שלנו, זה המצב, ואין אופציה אחרת. זאת אומרת, מה שנקרא, הערבים מבינים רק כוח. ומתוך הנקודה של לדבר משם, אז את יכולה כן להתחיל לדבר על היום-יום ועל פרקטיקות של יום-יום, ולא צריך לפחד בכלל לדבר על המציאות ואיך שהיא נתפסת מבחינת הציבור הפלסטיני. אני חושבת שגם ממקום מוסרי שמדברים על שוויון צריך לדבר את האמת. ואנשים גם הקהילות האלה משקרים להם המון שנים. כאילו זה חלק מהעבודה של הממסד, כל הזמן משקרים להם, משקרים להם שהפלסטינים לקחו להם את העבודה, משקרים להם שמייצרים את הגבולות בשביל הביטחון, כל הזמן יש שקר, שקר בתוך שקר בתוך שקר שמשפיע על החיים שלהם ומדרדר את מצבם בצורה קיצונית, ופתאום שבאים ומדברים ואומרים
אוקיי, זאת התפיסה שלי. זה לא רק עניין של לקבל נרטיבים, זה לא רק עניין של אמפתיה, זה עניין של לפתוח את העיניים ולגלות, רגע, המדינה הזאת שאני האמנתי בה, הממשלות האלה שאנחנו האמנו בהן, שיקרו לנו, פגעו בנו. וזה גילוי שיש בו המון המון כאב, אבל יש בו המון המון, המון עוצמה. תיעוד מלא של יום העיון יועלה בימים הקרובים לאתר הטלוויזיה החברתית. ולקראת יום העצמאות, הנה אפליקציה שלא תשמעו עליה במדורי הגאדג'טים. איינקבה היא אפליקציה סלולרית תלת לשונית חדשה, המבוססת על גוגל מפס. האפליקציה מאפשרת למשתמשים בה לאתר את היישובים הפלסטינים שנהרסו בנקבה מאז 1948, ללמוד על אודותיהם ואף לצפות בתמונות וקטעי וידאו. האפליקציה מאפשרת העלאת עדויות ותמונות מהיישובים הרוסים. אירוע ההשקה התקיים בערב יום העצמאות הישראלי, יום שני, 5 במאי בשעה 8 בערב, במשרדי עמותת זוכרות. בין הדוברים באירוע פרופסור אילן פפה, פרופסור אורן יפתח אל, פרופסור יוסף ג'ברין, פרופסור סלמן אבו סיטה ואורי זכאים. האפליקציה תהיה זמינה באפסטור לאחר ההשקה. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.